חיפה, ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, כל השיעור הזה מוקדש להצלחת כל חיילינו הקדושים והתאורים, שיחזיר אותם הקדוש ברוך הוא הביתה לשלום, ואת כל חטופינו יחזיר אותם הביתה לשלום הקדוש ברוך הוא, אמן. כמו כן, השיעור הזה מוקדש ככה, נתרם, הוזמן על ידי ליאור גניש, האהוב שלי, שמיד נתרם ועשה הכל כדי שהשיעור הזה יתקיים כאן היום. אני גם מודה לנבו שיתארגן וארגן כאן, ליגל שהיה פה האיש קשר, שכל השיעור הזה מוקדש לחייל הקדוש שתהיה נשמתו צרורה בצרור החיים, בני וייס בן אלי ואינה, תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. קהל קדוש, שיעור שהוא קצת לא קל בגלל הסיטואציה, שיעור שאני שקלתי באיזה אופן להביא אותו, שי האהוב שלי, ואולי ככה קצת דברים שאני אדלג עליהם, אבל אני אגע בעיקר של העיקרים. אני רק רוצה להגיד לכם משהו שקצת קצת יטיב איתנו. רגע לפני שבת קודש, הגמרא אומרת שרצו חכמינו לבטל את ולאסור את לימוד הנביאים כתובים בשבת. הרי בשבת אנחנו עולים לתורה, אנחנו קוראים מהתורה, לומדים מהתורה, לומדים תורה. ופחדו חז"ל שמרוב שנביאים כתובים, תנ"ך זה תורה, נביאים כתובים, פחדו שמרוב המתיקות שיש בנ"ך, מרוב המתיקות שיש בנביאים כתובים, מרוב המדרשים היפים, הסיפורים היפים, ההיסטוריה היפה, מרוב הנבואות, הכתובים שיש שם, פחדו שלא נבוא ללמוד תורה ברמה, בכזו רמה. כך אומרת הגמרא, שרצו לעשות גזרה, לבטל את ההיתר ללמוד נח בשבת, כדי שנבוא לתורה, ללמוד תורה, לעלות לתורה. אחרת, מרוב הלימוד, אתה קורא את ההיסטוריה שם, אתה קורא את המדרשים, את הנבואות, את הכתובים, אתה כזה מתאהב, אתה לא יכול לעזוב את הספר. אבל בסוף, ברוך השם, אנחנו יודעים שם את איך זה נגמר, ומה אמרו רבותינו וכולי, דרשתי את זה בכמה פעמים, אני לא רוצה לחזור על זה. אבל היום אני כן רוצה לדבר מהנח, מהנביאים כתובים. כי יש שם את הסיטואציה שיש היום פה למשפחה שאיבדה את היקיר לה מכל, את החייל המתוק הזה. יש סיטואציות לא קלות בעם ישראל. אני בדיוק עכשיו באתי מהשיעור בצפת ואמרתי, אנחנו זוכרים ימים של אבל, אנחנו יודעים מה זה ימי זיכרון, אנחנו ראינו כבר ושמענו על צרות ואסונות, אבל כאלה ימים קדושים, בהלוויה רודפת הלוויה, אבל רודף אבל, ימים כאלה אבלים, אני לא זוכר, נתנאל, מיכאל, שאני בתור עוד מעט בן 42, אני לא זוכר ימים כאלה. אני לא זוכר כזו אבלות בעם ישראל, ברמה כזו. ואני חושב שרגע אחד אני רגע רוצה לעצור, כי יש אנשים שהדמעות לא יעצרו להם. אני רוצה רגע אחד, אני רוצה לשנות לכולנו את ההתבוננות, כי לצערי יש אנשים שיהיה להם קשה לפתוח את העיניים בבוקר. אני רוצה לתת פה שיעור שהוא לכולנו, כי אני לא יודע מה נעבור מחר ומה עברתם אתמול ומה אתם עוברים עדיין היום. אבל אני רוצה שבשיעור הזה נשנה את סגנון הראייה שלנו לחיים בכלל. השיעור הזה זה עזרה לכל אחד ואחד שיושב כאן. השיעור הזה זה מתנה אלוקית לכל אחד, אחד ואחד ששומע כאן או בבית בשיעור הזה. זה שיעור מתנה מהתורה שלנו הקדושה, מהנביאים כתובים. אבל זה שיעור עוד יותר הדרכה לאלה שאיבדו ילדים. לא עלינו. אתמול למדתי עם אבא שאיבד חייל בעזה, ברק בן דוד, חייל מדימונה. אמרתי לו, אבינועם, סלח לי,
אני לא רוצה להבין אותך. באמת. לא רוצה להבין באיפה אתה נמצא. אני לא רוצה להבין את זה. הוא ישר עצר ואמר, הרב, אני מאחל לך ומאחל לכולם שלא תדעו ולא תבינו. מעומק הלב עמד ועם דמעות בכה ואמר, אני לא מאחל לאף אחד להבין מה זה לקבור ילד. אדם הראשון קבר ילד. שני אחים שאחד דקר את השני. לאורך כל ההיסטוריה ראינו קבורה של הורים קוברים ילדים. אבל בספר שמואל ב' יש פה לימוד לכל החיים, לדורי דורות, על אבא אחד, על איש אחד, שקובר ילד. הוא לא רק קבר ילד, הוא מלמד אותנו איך להתנהג כשקוברים ילדים. יותר נכון אפשר להגיד, הוא מלמד את כולנו איך מסתכלים על החיים. זה אחד הדברים הכי מרגשים שיש בתורה, המעניינים, המאתגרים, יש על זה הרבה שאלות, אם תרצו, תשאלו. אבל היום אני אתן את המתיקות הזו בשיעור הזה, ואני אדלג על דברים מסוימים, כדי שנספיק כמה שיותר בשעה כזו מאוחרת. אני ממש, ממש אשתדל לחזק את כולנו. כי להגיד לנחם, קשה לנחם. לא פשוט לנחם. אנחנו משתדלים לנחם. אבל מי שנמצא בצד הכואב, אני לא יודע מה יכול לנחם אותו. אני יודע מה יכול טיפה לעזור לו ולחזק אותו. אני מקווה שהשיעור הזה. בספר שמואל ב', פרק י' ב', פסוק י' ג', כתוב בתנ"ך, ויאמר דוד אל נתן, חטאתי לאדוני. בא דוד המלך אל נתן ואומר לו, חטאתי להשם. עשיתי טעות. עברתי על עבירה. אני בגדר חוטא. מתוודה דוד, אומרת התורה, כל אומר, דוד חטא אינו אלא טועה. למעמד של דוד המלך, בדרגה של דוד המלך, זה היה חטא. יוסף הצדיק היה יוסף הצדיק. אומרת התורה, חטא יוסף. במה? זכרתני והזכרתני, זכור לי ואל תשכח לי, תזכור לי ותזכיר לי. בדרגה שלך זה מה שאתה אומר לאותו אחד? כאילו, מה אני, אתה סומך על בן אדם? על השתי מילים שאמר יוסף הצדיק. נתן לו הקדוש ברוך הוא עוד שנתיים בבית סוהר. מה, לא סמכת רק עליי? כאילו מה, אין עוד מלבדו, קרה שפתאום יש מישהו שאתה זורק לו שתי מילים, תזכור לי ואל תשכח לי, וזכרתני ויזכר... שתי מילים, אני תכף עוד שנתיים. אני מדקדק עם הצדיקים שלי. דוד המלך, בדרגה שלך, לא היית אמור לעשות את מה שעשית כמו שעשית. היה לזה דרך, היה לזה צורה. הרי ראה ברוך הקודש שבת שבע שלו מיום בריאת העולם. אבל היה לזה צורה. אומר דוד המלך לנתן, חטאתי לאדוני. אני חטאתי לו. אני תראה אנשים מה אומרים עליי. מה? הלכתי עם אשת איש, תראה איזה חטא עשיתי, חיללתי שם שמיים. ויאמר נתן אל דוד, גם אדוני העביר חטאתך, לא תמות. אומר לו נתן, דוד, הקדוש ברוך הוא העביר את החטא שלך, שנאמר מודה ועוזב, ירוחם. אתה מודה שטעית? הבנת שטעית? אתה מבין שחטאת? הקדוש ברוך הוא לא רוצה שתמות על החטא שלך. הוא שמח שהתוודת ואמרת, הוא שמח שחזרת בך, אל תפחד, לא תמות על החטא שלך, הקדוש ברוך הוא מוחל לך. ממשיכה התורה ואומרת, בפסוק י' ד', אפס כי נייצת את אויבי אדוני
בדבר הזה? אומר לו נתן, או ממשיכה התורה ואומרת, גם הבן הילוד לך מות ימות. לך השם מחל. על הטעות שלך שהתוודאת, השם מוחל לך. אבל הילד שיש לך, שיוולד לך, הוא ימות. הוא, דוד שומע פה נבואה, שומע פה משהו שהולך לקרות לו, בואי נה, הילד שלי, הולך להיוולד ולמות. אני לא מאחל לאף אחד, השם עדי. מי שמכיר אותי פה, שי כהן כפר עליו, ועוד אנשים שאני לא מכיר אותם בשם, אבל בפנים כן, נתנאל ומיכאל שאני כל כך אוהב פה, אולי אני לא מזהה בי משקפיים עוד אנשים, אבל אני רוצה להגיד לכם משהו, אחד הדברים שמי שמכיר את הדרשות שלי ואותי, שאני לא עומד בהם ומתפרק בהם, זה לראות אבא קובר ילד. שלשום בבת ים, התפרקתי לחלוטין. ראיתי אבא שקבר ילד בן 4 חודשים, שפשוט מפורק לרסיסים, סיימתי את הדרשה והוא פשוט נאנק מבכי, ואני לא עמדתי בזה. דבר שיצא ממך, שנתנו לך אותו, לוקחים לך אותו, שלא נבין. דוד המלך אומר את התורה, מתחיל להבין, אני, יש לי פה עכשיו את העונש שהשם נתן לי, הוא מוכל, אבל אני צריך לשלם על מה שעשיתי. ממשיכה התורה וכותבת, וילך נתן אל ביתו, וכדומה, וממשיכה התורה וכותבת שילדה אשת אוריה לדוד, ילדה, כתוב אשת אוריה לדוד. שוב, אני לא רוצה בשביל זה להתפלפל על מה שכתוב, זה לא המטרה שלי, זה בכולל, בואו איתי 5-6 שעות, נוציא פה ממתקים. אני רוצה פה לגעת בנקודה, לכן אני מדלג על דברים. כתוב ככה, לדוד ויענש, בת שבע, אשת אוריה החיתי שהייתה, שהיום היא אשת דוד המלך, ילדה את הבן שלה, ומובטח לדוד שמה יקרה עם הבן הזה? ימות. ממשיכה התורה, איזה מהלך. ויבקש דוד את האלוהים בעוד הנער, הקדוש בחור, עכשיו אומר דוד המלך, אבא, נולד לי ילד, אני מתחנן אליך, אל תיקח לי אותו. בבקשה, אם נתת לי, אל תיקח. אומרת התורה, ויבקש דוד את האלוהים, אני מבקש אותך, אבא, בשביל הילד, אני רואה, נתת לי, אל תיקח. והיה צום דוד, צום ובא ולן ושכב ארצה. מה עשה דוד? צומות, על הרצפה, לא אוכל, לא שותה, תפילות, חנונים, הולך, מתפלל, צורח. המשיכה התורה וכותבת, ויקומו זקני ביתו עליו להקימו מן הארץ, ולא אבא ולא ברא איתם לחם. אומרים לו, דוד, קום! מה אתה על הרצפה? מה קרה לך? נכון, יש גזרה, הכל בסדר. אתה מתנהג כמו אבל. קום מהרצפה, תיקח לחם, תאכל. לא אומר, אני לא רוצה לקום, אני על הרצפה, אני רוצה להתפלל, אני רוצה לצום, אני רוצה להתחנן, אני רוצה לבכות. עזבו אותי. המשיכה התורה ואומרת, ויהי ביום השביעי, הגיע היום השביעי, מה זה היום השביעי של הילד? זה יום לפני מה? ברית מילה. וים את הילד. מת הילד. הלך הילד. ויראו עבדי דוד להגיד לו. מה זה? תראו, כתוב, מלשון יראה. פחדו להגיד לדוד המלך שנפטר הילד, הם לא ידעו איך להגיד לו את זה, למה? חשבו, אם הוא יתנהג ככה, שהילד היה חי, אם נגיד לו שעכשיו הילד מת, אז כאילו, מיכאל, שהילד חי, אתה צם, לא אתה, הוא צם, שהילד חי, פשוט היה גזירה שהוא ימות, ושהילד חי,
הוא מתאבל, שלט חי הוא לא אוכל, שלט חי הוא על הרצפה, שלט חי הוא לא מעניין אותו אישה וכלום, הילד חי הוא גמור, לא מקשיב לזקנים. אם נגיד לו שהוא מת, מה יקרה לו? ייגמר. ויראו עבדי דוד להגיד לו, כי מת הילד. כי אמרו, מה הם אמרו? הם אמרו שהילד היה חי, דיברנו אליו. ולא שמע בקולנו. ואיך נאמר אליו מת הילד? איך? מה אני אגיד לו עכשיו? אני אגיד לו מת הילד ועשה? נגמר הסיפור, הוא ימות לנו בידיים. זה דוד המלך. אומרת התורה, ממשיכה. פלא. וירא דוד כי עבדיו, הוא רואה שהם מתלחששים. וירא דוד כי עבדיו מתלחשים. ויבן דוד, הוא הבין שהם מתלחששים. ויבן דוד כי מת הילד. ויאמר דוד אל עבדיו, המת הילד, נכון? מת הילד. מה אתם מתלחששים? הלך הילד, נכון? מת. ויאמרו, מת. טוב, אני לא ממשיך. רק תגידו לי עכשיו. תיארתי לכם סיטואציה שהייתה בחיים, פה על האדמה הזאת, אדם שקראו לו דוד המלך, דוד מלך ישראל חי וקיים. מה אתם חושבים? חיפה, אחרי ששמעתם את ההקדמה הזו, את הפתיח הזה, את הדברי ענך שהקראנו, מה אתם חושבים שעכשיו קורה לדוד המלך? עזבו, אדם הגיוני שהתנהג כמו שהוא התנהג זה לא הגיוני. אבל בוא נגיד שכך הוא היה חרד לשלום הילד, ועכשיו מת הילד. מה הוא אמור לעשות? מה אמור לעשות אבא ששומע נפטר לך הילד? משתגע. מסכים איתך? שלא נדע, משתגע. עוד לעומת איך שהוא התנהג שהוא היה חי, זה מתחרפן, נכון? הלאה, יפה. עוד תשובות יש פה? אה? להתאבד, הלכת רחוק. אה, להתאבל? אתה צודק. אתה צודק, אהוב שלי. הוא אמור עכשיו להתאבל. מה זה להתאבל? לשבת על הרצפה, שבעה, נכון? נכון או לא? יופי, אתה צודק. הלאה, יש עוד תשובות איך אמור להתנהג דוד המלך? מי אמר את המילה הזאת? להתייאש. חיים שלי, 100%, אני מסכים איתך. ברמה של ההיגיון שלנו, בני אדם, במיוחד שרואים איך להתנהג כשהוא עוד היה חי הילד, להתייאש. הלאה, יש עוד תשובה אחת, אולי מאנשים שם למעלה, תלמידות חכמים שם, מי שרוצה לענות? איך? טוב, טוב מאוד, אתה עונה תשובה יפה. לאבד את האמונה שלו. הוא אומר, אני התפללתי, נקראתי, עשיתי, התחננתי, עוד חסרתי גם בתשובה. מה המילה? צודקת, להתאכזב, תשובה יפה, תשובה יפה, להתאכזב. הלאה. תשובות מדהימות זה תשובות נכונות, תשובות שאתם עניתם נכון. רק יש עוד תשובה אחת, איך הוא אמור להתנהג לדעתכם? כן, דוד המלך. אתה יודעים מה? עזבו אנחנו. עזבו אנחנו. אנחנו היינו אולי אחד מכל מה שאמרו כאן. לתת דוגמה, אתה אומר. הנה התשובה, הנה התשובה. מי אמר לכפור? מישהו אמר פה לכפור בשם? איך קוראים לך? רבי יוסף, אתה צודק. כביכול, בהבנה שלנו, בן אדם בואי נעשה הכל, מהכל, בכל, מכל, וככה זה הגזר דין, ככה? אחד היה אומר, ככה? לא רוצה כלום, כופר. רבותיי, תשובות יפות. התורה כותבת, אתם לא תאמינו, שמואל ב', פרק י' ב', פסוק ח'. התורה כותבת ככה. מיד אחרי שמת, כותבת התורה. ויקום דוד מהארץ, וירחץ, ויסך, ויחלף שמלותיו, ויבוא בית אדוני, וישתחווה, ויבוא אל ביתו, וישאל, וישימו לו לחם, ויוכל. חיפה, בהסבר פשוט.
איך שאומרים לו הילד מת, דוד המלך כבר לא מתאבל. הוא קם. איך שהוא קם, הוא הולך להתקלח, אבל אסור לו להתקלח. הוא הולך מחליף את הבגדים שלו, אבל אסור בלהחליף בגדים. הוא הולך לבית כנסת, לבית השם, מתפלל, משתחווה, קורא, אומר תודה. בא לבית, אוכל לחם, שבע, מברך ברכת המזון. משהו פה לא נראה לי שמישהו ענה פה על התשובה הזאת. לא נראה לי ששמעתי תשובה כזאת. אבל התורה באה ומסיימת רגע את כל הסיפור של דוד המלך. בואו תראו מה כותבת התורה. תראו מה כתוב בעמוד מיד מיד לאחר מכן. ויאמרו עבדיו אליו. מה הדבר הזה? אשר עשית בעבור הילד. לא הבנו מה קרה איתך דוד. אולי פה מישהו צדק שאמר שהוא השתגע? מי אמר את זה שהוא משתגע? אתה אמרת משתגע? אולי הוא השתגע באמת, חס שלום, נכון? חס שלום, כן? אז העבדים שלו, המשרתים שלו, התלמידים שלו, אומרים לו, תגיד לי, אנחנו רוצים להבין, אולי התחרפנת? אולי השתבשת? אולי אתה לא שם לב מה אתה עושה, חס ושלום? ויאמרו עבדיו אליו, מה הדבר הזה אשר עשת בעבור הילד? לא הבנו. מה עשית פה עם מה שקשור לילד? חי, צמת. וכאשר מת הילד, קמת ותאכל לחם? זה לא אמור להיות הפוך? כן. אהוב שלי נתנאל, אני אוהב אותך. מה? בפסוק לאחר מכן כתוב, ויומר, ככה ענה דוד המלך, בעוד הילד חי, שילד היה חי, צמתי. והפקה, כי אמרתי, מי יודע, והקדוש ברוך הוא יחון אותי, והקדוש ברוך הוא יחוס עליי, וחי הילד. אמרתי, רגע, הילד עכשיו במצב על הפנים, יש גזרה קשה, אמרו לו איך למות, מה אני צריך לעשות? קברי צדיקים, תפילות וזה, זיכוי הרבים, שיעורים, פה, שם, תפילה, זה, קבלות, על הרצפה, צומות, עשיתי הכל. אמרתי, מי יודע, אולי אני אעשה את כל זה למען השם, היא תתבטל הגזרה. כך הוא ענה להם, ממשיך דוד ואומר להם, ואתה מת. הילד מת. ולמה אני... למה זה אני צם? למה אני צריך לצום עכשיו? אם אני עכשיו יצום, מה, הוא יחזור? אני הולך אליו, והוא לא ישוב אליי? מה, אני עכשיו אעשה משהו, הוא יחזור מהמתים, הוא יקום לתחייה? לא. רבותיי, זה לא נגמר פה. הוא הסביר להם, הם הבינו. ההסבר שלו היה פשוט. היה סיכוי להציל, עשיתי הכל. נגמר הסיכוי להציל, אני צריך לחזור לחיות. כי אם שהיה סיכוי להציל, למדתי את עצמי, למען שהוא יחיה, בסדר. עכשיו שהוא מת, מה, זה שאני אמות, זה יחזיר אותו? אם אני עכשיו אתאבל ויגמור את עצמי, זה יחזיר את הבן שלי? לא. אז אני קם לחיות. זה לא נגמר פה. וינחם דוד את בת שבע אשתו, ויבוא אליה וישכב עמה. הוא לא רק לא מתאבל. הוא לא רק לא נכנס לקומה ולעצבות ודיכאון ודיקי. הוא בא לאשתו ומנחם אותה, מחזק אותה ואומר לה, הולכים לישון. ותל את בן ותקרא את שמו שלמה ואדוני אהב אותו מאוד.
קהל קדוש. יסוד בכל היהדות. לקח לדורי דורות, לימוד לנצח לכל בר ישראל ואישה שיושבת כאן למעלה. אתם יודעים מי זה שלמה המלך? החכם מכל האדם. 10 שמות. כל השמות שמות של אהבה, ידידיה ושלמה, קהלת. מלך בירושלים. אומרת הגמרא, ממי, מאיפה יצא שלמה? שלמה יצא מהמקום שלא היה אמור לצאת שם אף פעם כמו שלמה. כי אם אבא של שלמה היה מתאבל, לא היה שלמה המלך. אם אבא של שלמה המלך היה הולך ונוהג כמו מנהג יתר בני אדם, לא היה שלמה המלך. הגיע שלמה המלך בזכות אבא, שלא התייאש, שלא השתגע, שלא יתאבל, שלא יתחרפן, שלא ירים ידיים, שנהג במנהג אמונה 100% בהשם, שהיה לי, עשיתי הכל. עכשיו הוא כבר לא כאן. עכשיו אני צריך להמשיך לחיות. וכשאתה ממשיך לחיות אחרי מכה כזאת, אתה מקבל מתנה גדולה מזאת. אתה מקבל שלמה המלך. לנו זה נראה תמוע. לנו זה נראה הפוך מהמציאות. אנחנו הפוכים. אנחנו חיים לא נכון את החיים. אנחנו קטני אמונה. שאם קיבלנו מכה, אנחנו יושבים בוכים. אם משהו נלקח מאיתנו, אנחנו לא שוכחים. אם אנחנו מאבדים איזה שטר או איזה חס ושלום, איבדנו משהו בממון, אנחנו הורגים את עצמנו כל יום ממון. אם חס ושלום הלך לנו הרכב והלך המנוע, אנחנו לא אומרים כפרת עוונות יבוא חדש, אנחנו בוכים יום יום על המנוע שהלך, ובינתיים הולך לנו המנוע החשוב ביותר, וזה הלב. דוד המלך מלמד את כולנו צורת חיים של יהודי. יש סיכוי? תציל. אפשר לשנות? תשנה. יש סיכוי? תעשה. אבל נגמר הסיכוי. מת הסיכוי. אין סיכוי. נגמר המשחק. איך אומרים? Game over. קום, תתחיל מחדש. כי אם לא תתחיל מחדש, ותהיה שקוע במה שנגמר, גם אתה תיגמר. שום דבר טוב לא יצא מזה. הייתה לך זוגיות שנים, על גבי שנים, וכבר תכננתם חתונה, ואמרת וואו, וזה, ושם, ופה, ו... כבר אתה היית בטוח מי יהיה בשבע ברכות, מי הרבנים והחברים שיהיו. והגיע רגע ופתאום זה נגמר, לפתע ככה, היא הלכה. יש לך, לפי היהדות, שתי אפשרויות. אחד, אתה יושב ומקונן עליה כל היום, ושם לך שירי דיכאון, ומתחיל בן פורת יוסף לעשות סמים, וגם האף זז לך בנחיריים, בן פורת יוסף, נהיית זוהר ארגוב. נהיה לך אף בן פורת עליין, בן פורת יוסף. יש לכם פה בחוץ בסמים. יש כאלה לא מסתפקים בהם, מריחים, דברים אחרים. למה? בדיכאון. היא עזבה אותו. היא הלכה לו. לא יכול לחיות עם זה. ואז הוא מת מזה. והיא ממשיכה וחיה לה, והוא מת לו, והיא חיה לה, לה לה לה, והוא מת לו, לה לה לה. זו אופציה אחת. אופציה שנייה, נגמר, הלכת, הסתיים, מתחילים מחדש. כי אם לא תתחיל מחדש ותקום, אתה תמות ממי שהמית אותך. מה שאמרו לך, לא ימית אותך כמו שאתה את עצמך. את זה דוד המלך ידע. דוד המלך ידע את זה. נגמר מקום עבודה. יו, פיתרו אותי רבנו, זהו, אני גמור. יו, אני לא יודע איך אני אוכל, איך אני אשתה. ועד עכשיו איך שאתה ואכלת.
לא, אתה לא מבין, יש לי שכירות ויש לי פה, ואני חייב שם, ואני חייב שם, ואני חייבתי לפה וחזרתי, ונו, ומה? אתה תשאר בחוץ? מה אתה דואג? עצם זה שהתחלת לדאוג, ואתה כבר רואה את עצמך חצי מת, ורעב, והומלס, וזה, ושם, זהו, פה אתה גמור. דוד המלך מלמד אותנו, יסוד גדול לחיים, חיפה. יש סיכוי, תילחם. יש סיכוי, תתפלל, תציל, תבכה, תעשה, תקרא שמיים. אבל נגמר הסיכוי, מת הדבר. קום, תמשיך קדימה. אל תתקע. אל תסתכל אחורה. אל תחשוב, למה היא עשתה לי את זה? למה הוא עזב? אבל עזב אותך, ברוך השם שעזב אותך. ככה בגד בך, מה צריך גבר בוגד? לא, אולי הוא יחזור, לאן יחזור? מה זה, צ'ק? התורה מלמד אותנו יסוד יהודי גדול בחיים, רבותיי. זה כואב להגיד שלא נדע, לא רוצים להבין, אבל לא משנה מה אתה עובר בחיים. נגמר? תמשיך. הסתיים, אין סיכוי, די. אמרו לך שגמרת את הקריירה בכדורגל. זה, קראת את הרצועה הצולבת. זה או שאתה נכנס לדיקי, או שאתה מתחיל לאכול אכילה רגשית, ואתה בן פורת יוסף נהיה הגלגל, ואתה בעצמך נהיה כדור של אדידס לפיפה של שנה הבאה, או שאתה קם ואומר, אני קם ואני אמצא את עצמי מחדש. אני, הקדוש ברוך הוא, יש לי יד. הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אעשה משהו אחר. הוא לא רוצה את זה. מה שהורג את האדם זה לא מה שלקחו לו. זה את זה שהוא לא קם ממה שלקחו לו. זה יהרוג אותו. דוד המלך ידע את זה. הוא אמר, אם אני הולך לשבת על הרצפה, אני אאבד גם את בת שבע וגם את מה שצריך לבוא ממנה. הלך, ניחם, עשה, קם בבוקר, 9 חודשים, ברית מילה לשלמה המלך. למה? יהדות זה אין ייאוש. יהדות זה יש סיכוי, אני נלחם. אין סיכוי, אני ממשיך לרוץ קדימה. אני רוצה להגיד לכם משהו. אני פוגש הרבה אנשים עם הרבה סיפורים. רוב הסיפורים של אנשים שהגיעו לאיזשהו דרגת הצלחה גדולה או ברכה ענקית או לאיזשהו גדולה בחיים, זה אנשים שהיה להם נפילה מאוד גדולה בחיים. זה אנשים שהקדוש ברוך הוא הביא להם סתירה, הביא להם, סליחה על ההתבטאות, אבל בוקס לפנים, שמהבוקס הזה הם הסתחררו ולא יודעים איך, לא יודעים איך לקום. היה להם אפשרות או לשכב על הרצפה ולבכות, וואו, איזה סתירה קיבלתי. יו, לא מגיע לי, יו. יו, זה גם קו, איזה בושה, יו, יו. מה יגידו עכשיו? תראו איך מה היה לי ומה נהיה לי ומה... הוא נשאר על הרצפה. זהו. כשאתה קם מהסתירה ואתה אומר, אין דבר, נפלתי, אני אקום. אי אפשר להגיע לגדולה אמיתית בלי נפילות. אי אפשר להגיע לתכלית, אי אפשר להגיע לשלמות, אי אפשר להגיע לדרגה גבוהה ביהדות, אם לא עברת ירידות, ניסיונות ונפילות. כי היהדות זה דבר שום, הוא לא עוד או כמו. אם הולך לך קל, זה לא שלך. אם הולך לך קשה, זה שלך. אם תחנה, אם אני בא והכל הולך לי קל, לא שלי. אבל אם תקום עליי, מלחמה, בזה, בזאת, אני בוטח. אם עכשיו הולך לי קשה, זה שלי. אם הולך לי קל, תחשוד מה לא בסדר כאן. יהדות זה ההפך הגמור מכל מה שאתם מכירים בחוץ. יהדות זה שפיות אמיתית, כי יש בה אמונה, יש בה תכלית, יש בה אחיזה. בחוץ זה נראה לך שזה לא נכון, זה לא ככה. בחוץ זה נראה לך שאני עכשיו צריך לחיות בצורה הפוכה מיהדות. זה לא יהדות.
פיתרו אותך מעבודה, אבל הבית לא רוצה אותך? מה, אתה הולך לריב איתו? זה לא יהדות. אתה בוכה שלא לך מה לאכול? זה לא יהדות. אתה מחפש קומבינות שיחזירו אותך, ידברו איתו אולי? זה לא יהדות. יהדות זה הוא פיתר אותי, עד הדקה ה-90 ניסיתי שלא יהיה שימוע, ניסיתי שלא יפטרו אותי, ניסיתי לעשות הכל ולהיות הכי בסדר, שישאירו אותי. אבל פיתרו אותי, הוא לא רוצה אותי, הוא זרק אותי. עכשיו אני אמצא מקום טוב יותר. סיימתי במקום אחד, ניסיתי להישאר שם, ניסיתי לעשות הכל כדי להיות שם, לא הלך. אני לא אמור לבכות על זה. אני אמור לחייך ולחכות לשלב הבא, למקום הבא, שיהיה הרבה יותר טוב מהקודם שלי. זו יהדות. אבא שקבר ילד, אי אפשר לנחם אותו. רק אפשר בתורה הזו לעזור לו. ולהסביר לו שיש לך אישה שאוהבת אותך? לפחות למענה תקום תחייך, שעדיין יהיה לך ככה, לפחות תשמור על הזוגיות שלך. יש לך עוד ילדים בבית? לפחות שלהם יישאר אבא, כי אח הם איבדו. הם לא צריכים לאבד גם אבא ואמא. דוד הלך למד אותנו. נאבד, הלך. אם נמשיך לבכות ונתחיל לבכות ונבכה, הוא לא יחזור. ונעשה דבר חמור יותר. אנחנו נמות כאיתו ביחד. מספיק הוא מת, לא צריך גם אנחנו למות. אני לא יודע מה כל אחד עובר כאן. בפן הרגשי, בפן הפיזי, בפן הכלכלי, בעבודה, עם הילדים, עם האישה. משהו נלקח לו, נאבד לו. אני לא יודע מה כל אחד עובר. אני יודע איך כל אחד צריך לעבור את זה. פשוט, לדעת שזה יעבור, ושאנחנו נעבור, נעבור למקום יותר טוב. נשיג יותר טוב. כי אם הקדוש ברוך הוא לקח לך משהו, הוא ייתן לך משהו אחר. ואם הוא לקח משהו וזה כואב לאבד, יש סיבה. זה לא סתם הלך. החיילים הקדושים האלה שלא יחזרו הביתה להוריהם, אי אפשר לנחם את ההורים האלה. אבל ההורים האלה צריכים לדעת. החייל הזה נמצא במקום גבוה, שאני לא יודע אם יש מישהו פה שיכול להגיע למקום הזה. חייל, אומר הרמב״ם בהלכות מלכים פרק ז', שהולך להילחם ונלחם בשם השם. ולמישהו יש ספק על מה חייל נלחם ובשביל מה הוא נלחם, בואו תראו אותם לפני הכניסה לעזה. אני פוגש אותם. אני מדבר איתם. אני כמוכם גם רואה את הסרטונים שלהם מהגבולות. איך הם צורחים ושואגים. איך הם שרים את שירי השם. איך הם צועקים את שם השם. הכופרים הכי גדולים. האתאיסטים הכי ענקים. על הגבולות, בפנים, בלב עזה היום. עושים שחרית מנחה וערבית. מניחים תפילין. עם טלית קטן על הגוף. הוא אומר לך, בפעם הראשונה בחיים בגיל 21, בשם השם נעשה ונצליח. אומר הרמב״ם, אלה זה קודש קודשים. אני באתי מאזור צפת. שם לא קבור רק הארי הקדוש, שם קבור ממש לידו מרן הבית יוסף. כן, לא באותו חלקה למעלה, כן? שם רבי אלקבץ קבור ליד, אבל בטיפה יותר למטה קבור מרן הבית יוסף, רבי יוסף קארו. מי שכתב לנו את ספר ההלכה, מי שבעצם שולחן ערוך שלו. הוא למד עם המגיד, מלאך, מלאך השם. תראו בהקדמה שלו לספר מה הוא כותב. הלוואי ואני אמות מיתה על ידי גוי, על ידי נוכרי. שהרי ידוע שאין צדיק בארץ אשר עשה טוב ולא יחטא. כל צדיק עושה טוב, וכל הטוב שהוא עושה הוא גם קצת חוטא.
ועל חטאים צריך שלם. על חטאים צריך לתת דין וחשבון. מרן הבית יוסף אמר, הלוואי תהיה מיטתי תחת ידו של נוכרי. הלוואי גוי יהרוג אותי. על זה שאני יהודי, בגלל שאני יהודי, הלוואי ירצח אותי. בשפה של מרן הבית יוסף. למה? כי אומר מרן הבית יוסף, שאם אתה נהרג בגלל שאתה יהודי, אם אתה נהרג בגלל שאתה נהרג על קידוש השם, בין בגלל שאתה בן תורה, בין שאתה נלחם עכשיו בעזה, לשמור על כל הארץ הזו, על כל המדינה הזו, אומר מרן הבית יוסף, מובטח למי שנרצח על ידי יהודי, בגלל היותו יהודי, נרצח על ידי גוי בגלל היותו יהודי, מובטח לו שאין לו דין ואין לו דיין, ויושב במקום הגבוה ביותר בגן עדן, ליד כיסא הכבוד. החיים האלה נגמרים מהר. הם עוברים ככה, צ'ק צ'ק צ'ק, נגמר. אתה לא מספיק להגיד שלום, מה, מה נשמע, אתה בן 20. טק טוק טיק ילדים, אתה בן 40. אהלן עשה טפה שם, טקה פתה, 60, 70. אתה יום אחד מתעורר באיזה, יש את המשבר הזה של גיל 40, שאתה מתחיל להבין, וואלה, מה נשאר לי פה, עוד 30? גג 40, ואז אתה מתחיל 42, 43, 44, 45, אתה אומר, יאללה, אתה כבר לא סופר מתי אני אהיה גדול, אתה סופר כבר את הימים לקבר, אתה כבר, איך אומרים, הספירה לאחור, מה אתה כבר מחשב, מה נשאר לי רגע, עד, ללכת לבד זה עד גיל 65, 70, אחר כך תרופות, אחר כך זה, חשבונות, מה נשאר לי, איך עברו לי, צ'ק, אתה מבין? ימינו, ימיך. כצל עובר. חיים נגמרים. השאלה זה לא כמה חיית. השאלה זה איך חיית. מה לקחת מהחיים? ואני רוצה להגיד לכם שלקחת מהחיים האלה, זה הדבר הכי מתוק שאפשר לקחת, זה לחיות כמו דוד המלך. אם נגמר, שים בצד. אל תתתה, אל תשמור. שרוף. כאילו לא היה. ותמשיך קדימה. אתה יודע למה בחורבן בית המקדש הבניין לא נפל? הבניין לא נסדק או נשבר, נשרף? כתוב, גליתי את בניי ושרפתי את היכלי. הקדוש ברוך הוא שרף את ההיכל. אתה יודע מה ההבדל בין חורבן שבירה לבין שריפה? בשבירה נשארים שרידים. אתה יכול למצוא את הקופת צדקה אחרי השבירה. אתה יכול למצוא עדיין את חלקת העץ הזה, אולי להציל אותה. אבל כשנשרף אתה לא מוצא כלום, אין שרידים, אין זיכרונות. דוד המלך נראה אותנו לשרוף דברים. היה? נגמר. עכשיו ממשיכים קדימה. לא חוזרים לעבר. תחזור לעבר, תראה תמונה מעבר. יו. יש לי איזה בחור, שיוש. יוצא עם בחורה 6 שנים, הייתה לו בחורה לפני זה 4 שנים, סבל איתה סבל היום 4 שנים, נפרדו, יש לו עכשיו מישהי כבר שנים על גבי שנים. והוא אומר לי, רבנו, אני לא מתחתן עם זאת, והיא הכי טובה לי בו, לא מתחתן איתה, כי אני עדיין חושב על הקודמת. אני אומר לו, תגיד לי, אתה משוגע? אומר לי, רבנו, אני לפעמים מדפדף בטלפון שלי, בתמונות, ואני רואה את התמונה שלי ושלה, שהיינו ביוון ביחד. אני אומר, יאללה, איזה כיף היה איתה. בא לי פתאום להתקשר אליה, לשלוח לה אס-אמס. היה לך טוב איתה? הוא אומר, לא, זה בין הימים בודדים שהיה לי טוב. אז למה אתה הורג את עצמך, יא משוגע? אדם חכם שורף את כל ההיסטוריה. למה? שזה לא יתקע לי את העתיד. יוצאת עם בחור, איזה מטומטמת. אומר לה, תגידי לי, מה זה התמונה פה? של מי זאת? היא אומרת לו, של האקס שלי. תגידי, מה, את אוספת בולים? אז יש לך ספר זיכרונות. אומרת לו, שטויות, אתה צריך לחיות עם זה. זה היה, זה אי אפשר, אי אפשר למחוק את זה. אני תמיד אוהב אותה. אמר לי, רבנו, מה עושים? אמרתי לו, מה זה, מה
רוצים. זה או נוקחים לחיבור, או בבולה, רק תחליט איך אתה יותר נוח לך. אתה מתחרפנת באמא שלך? כאילו, אתה חי איתה, בבוקר אתה קם, רואה את האקס שלה, מה אתה עוד? תשים לך תמונה על הקיר, תגיד לך בבא סאלי שלי. אבאלה, נגמר, נגמר, תמשיך הלאה. אם לא, תמשיך הלאה. אתה תשאר תקוע באחורה. ואם תשאר תקוע באחורה, אתה מאבד את היהדות שלך. אתה מאבד את החי וקיים שלך. כי דוד מלך ישראל חי וקיים. למה הוא חי וקיים? כי הוא לא היה מוכן להמית את עצמו על מי שכבר לא חי. הוא מוכן להחיות את עצמו ולחיות למען החיים. כי החיים גם ככה נגמרים. אז לפחות, אל תמית את החיים שלך כל עוד אתה חי בחיים האלה. יש סיכוי, תציל. אין סיכוי, שכח מהמציל. תציל את עצמך. אני מקווה מאוד שאת הדבר העיקרי ביותר שרציתי להרוויח בשיעור איתכם כאן, הרווחתי, וזה לנסות, גם לי, לשנות את הצורת חיים. לשנות את צורת ההסתכלות בחיים. על איך אנחנו מסתכלים על החיים, ואיך אנחנו אמורים להסתכל על החיים. כי אם הסתכלנו עד היום, כמו שלמדנו, אז זו טעות. אם נסתכל אחרי השיעור הזה, כמו שלמדנו איך דוד הסתכל, אז זה זכות. כי בשביל להיות דוד או לחיות, או לעבור ניסיונות ולעבור אותם בקלות, ועדיין לחייך בחיים, לנגן ולשיר, למרות כל מה שאתה עובר מסביב, בשביל עדיין לנגן למרות שקשה ורוצים לקרוא לך את המיתרים, אתה רוצה לחיות חיים למרות הקושיים, תלמד מדוד המלך איך חיים. אתה יודע איך חיים? מסתכלים קדימה. לא משנה מי ממכם פה, אתה יכול לסובב את הראש מעבר ל-180 מעלות? גם אם תנסה עד מחר, לא. אתה יכול להסתכל אחורה? לא. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא ברא צוואר, ברא ראש וזוג עיניים. אנחנו בנויים בצורה שמסתכלים קדימה, מביטים קדימה, וגם אם רוצים להסתובב אחורה עם הראש, לא יכולים. מסיבה אחת, אין לך זוג עיניים מאחורה, ואין לך אפשרות לסובב בעוד הגוף שלך קדימה את הראש אחורה, מסיבה אחת שהקדוש ברוך הוא לא רוצה שתסתכל ותביט ותסתובב אחורה. כי אחורה זה היה. קדימה זה מה יהיה. קהל קדוש, כמו שאמרתי בתחילת הערב לפני שעה, זה עבר מהר, אה? אמרתי להם בצפת, אבא שלי אמר לי שדברים טובים עוברים מהר, דברים קשים עוברים לאט. אם עבר מהר, סימן שזה היה טוב, לא? לא נראה שכזה סבלתם, בואו. השעה הזאת הייתה לי מתוקה מאוד, למה? כי גם אני בחיים עברתי, עובר, וכנראה שאעבור. אבל גם אני לא את עצמי, את השמואל בית הזה. איך לעבור? ואם עובר עלינו, איך נעבור את זה? ותאמינו לי, זה לא רק שיר, זו מציאות חיים. בסוף הכל עובר. בחיים, הכל עובר. ופעם שר את זה ארי סן. בחיים, הכל עובר. השעות חולפות מהר. בחיים, הכל עובר. השנים עוברות מהר. אפילו יש זמר אחד, יקרא טונה, ששאר גם זה יעבור. הכל עובר. איזה ארמני, יאללה, מה זה? איזה קרב איתי, אתם חיפה. היה לי תענוג איתכם. אני מקווה ש...
גם המשפחה שנמצאת כאן למעלה מהנשים, מהגברים פה למטה, מהמשפחה של החייל או ממשפחה של כל משפחה שעברה אבלות, קושי, אבדות. מקווה שהשיעור הזה קצת דיבר אלינו. נמצא פה שי כהן שאני אוהב אותו אהבה ענקית, שגם איבדו, מה השם? אליהו מיכאל בן רחל. בן כמה היה? 23. מה? תחנת שדרות. היא בן בן דוד. אבדות קשות. יש מידע שאני לא יכול פה להגיד בשיעור שלי. אחד, אני בשידור, שנית, אני לא אוהב להתעסק בזה, אבל יש איסור פרסום על איזה משהו מאוד קשה, שאני מקווה שזה לא גרם נכון. אני מקווה שזה לא גרם נכון, כי בינתיים אנחנו יודעים על 50 חיילים הרוגים מאז הכניסה הקרקעית, ויודעים על מספר חטופים בהשערה שהם חיים, אבל אחרי 24 שעות האחרונות, הדברים לא קלים. אנחנו בימים קשים מאוד בעם ישראל, בימים אבלים מאוד, ורמזים מאוד מאוד אוהבים שהפעולה בעזה מתרחבת לתוך מרכז ודרום הרצועה, ולאחר טיפול יסודי, אם לא יעצרו הממזרים והפחדנים שיש לנו בממשלה, חלקם אומרים שמיד אחרי עזה, או אפילו בין לבין כבר, ישראל בעצמה תנסה לתאר גם את הצד הצפוני, ששם זה סיפור אחר לגמרי. הצד הצפוני זה לא דומה בגרם לצד הדרומי. לעומת עזה, לבנון זה משחק אחר לגמרי. שם זה קפצונים לעומת הדבר הזה. אנחנו בימים לא פשוטים. זה הזמן לקום ולהיות יותר חזקים, לחיות באמונה, לא לפחד מאף אחד, רק מאחד. לדעת לקום אחרי המכות שמקבלים, לדעת לקום אחרי הנפילות שנופלים. כי עם ישראל זה, כי נפלתי, קמתי. כי יושב בחושך, אדוני אור לי. רק ככה ליהודים תהיה אורה ושמחה, וששון ועיקר, אמן. קהל קדוש, יש פה בחוץ ספר דברים. רק שתדעו, יש לנו בתורה 5 חומשים. בראשית, שמות. ספר דברים בעצם הוא האחרון. הוא החומש האחרון. הוא החומש המסכם את כל התורה. הוא הספר המוסר הגדול ביותר, שרבותינו מבטיחים שמי שלא רק יקרא אותו, אלא ילמד אותו, ודאי שתיכנס בו יראת שמיים, ומוסר ומידות ויראה גדולה מאוד. ספר תראו את כל הארבעה, בסדר? בראשית, שמות, ויקרא, במדבר, דברים. דברים לא סתם נקראים דברים, כי אלה דברים שצריך כל עם ישראל לדעת אותם. אתה אומר, זה חשוב לי, זה פחות חשוב לי, אל תיגע, למה אל תיגע? אלה דברים חשובים לי. דברים הוא החשוב מכל 5 חומשים. למה? הוא המסכם. הוא התכלית.
הוא הכל בכל מכל. יש אמירת שמיים עצומה שאפשר לקבל עם מוסר ענק לחיים. לכן מצווה גדולה, עניין גדול, לא רק לקרוא אותו, אלא ללמוד אותו. יש אנשים שלמדו את ספר דברים, ורק מללמוד את ספר דברים, חזרו בתשובה. אבל למדו אותו באמת. יש פה גם בסמים בחוץ, שאיזה צדקת שדאגה לזה, השם ישמור אותה, ועוד ככה, מי זה נבו? אתה? אז גם לגבי הבסמים זה עניין מאוד גדול. למה? בסמים זה מעין עולם הבא. בסמים זה נטו רוח. הרי אנחנו עושים לב, אנחנו מברכים רק, אני לא יודע אם שמתם לב, ככה משהו קצת, זה ודאי לי ששיו, שאתה מבית יודע את זה, כן? בית של קדושים, בנם של קדושים. אבא של שי זה הרב הקדוש הכהן זצ"ל, היה רבה של בית שאן, שהבן דוד הזה קרוי על שם אבא, אמרת לי, נכון? אנחנו מברכים על דברים שבעצם נכנסים לגוף, כמו מאכל, שהכל נהיה בדברו, מזונות, המוציא. אנחנו לא מברכים על דברים מסוימים שלא נכנסים לגוף, כן? יש לי סתם דוגמא, לא מברכים על כל, או לא מברכים על מה שנכנס לגוף. ריח מברכים עליו. למה? כי הוא לא רק נכנס לגוף, הוא נשאר בגוף. והוא לא כמו מאכל שעושה לך טוב או רע, הוא עושה רק טוב. כי ריחות עושים רק טוב. וריח זה מעין גן עדן עולם הבא. לכן יש עניין גדול לברך על הבשמים. לא על הסמים, על הבשמים. אז קחו את הבושם, קחו את הבשמים, קחו את מה שיש כאן, לא יודע מה יש כאן, אבל קחו את זה. אתם לא יודעים כמה דבר גדול זה לקחת את זה ולברך על זה, ולכוון לעילוי נשמת כל הנפטרים שאתם מכירים. כתוב שבאותו רגע שאתה מריח, אתה מברך ומריח, השמות שהזכרת, הם מעלים אותם באותו רגע למקום שנקרא ריח ניחוח, זה ריח של גן עדן, באותו רגע הם עולים לגן העדן, מריחים את הריח הזה של הגן עדן וחוזרים. אז זה משהו ככה שהוא דבר מאוד מאוד מאוד, יש בזה כמובן הרבה סודות. אני לא יכול עכשיו בשיעור הזה לפרט, אבל יש עניין. אנחנו מברכים על הבשמים במוצאי שבת, לנר עולה בשמים. נפשי מייחלה. הנפש מייחלת לזה, למה? כך אדם שיש לידו ריח רע, בא לו למות. ריח טוב, הוא נמשך לזה. לכן נשים צריכות להיזהר בריח טוב מול גברים. כי את עוברת ליד גבר מבוסמת, זה חוש חש הבלש. הוא מתחיל, והלכת אחרי הריח, והלכת לגמרי. היה לי תענוג איתכם. חיפה, היה לי כיף איתכם. היה לי מרומם איתכם, מחזק איתכם. אני התחזקתי, מקווה שגם אתם. שאחרי השיעור הזה, בעזרת השם, נפסיק עם הסמים ונריח פסמים. שנפסיק להתאבל על מה שנגמר, ונתחזק בלהתחיל הכל מחדש. שאחרי השיעור הזה, גם אם נפלנו, נקום. גם אם כאבנו, נתרומם, נחייך ונשמח. השם יציל את כולנו, וייתן לכולנו כוח גדול לעבודתו יתברך, מעתה ועד עולם, אמן ואמן. אני מודה לנבו שפה ארגן את השיעור לחבר של ליאור יגאל המתוק הזה, וליאור גניש המתוק הזה, שתרם את הצילום הערב, את ההגעה, את כל מה שיש כאן, צילום, עריכה, הכל מהכל, שכל השיעור הזה להצלחת ליאור גניש ומשפחתו, ולרפואת האימא שלו, שתהיה לה רפואה וחיים ואריכות ימים. השם יחזיר את כל חיילינו הביתה לשלום, את חטופינו ישיב לשלום, שלא נשמע בשורות רעות על החטופים, ואני מאחל ומקווה ומתפלל שהחטופים יחזרו בריאים ושלמים ולא בגופות, בסקיות, חס ושלום. מקווה שיהיו בשורות טובות. ישועות ונחמות. חיפה, ברוכים תהיו. שיהיה לכם
חיים טובים. שיהיה לכם בשורות טובות, ישועות ונחמות לכולכם. רגע לפני שאני יוצא ומסיים ונוסע אחרי שבוע מתיש הביתה, אני רוצה להגיד תודה לקדוש ברוך הוא שזיכה אותי השבוע לדרוש 14 שיעורים ולבקר ב8 סוכות אבלים ולנסות לחזק הורים שקברו ילדים. מודה לקדוש ברוך הוא על הזכות לבקר חיילים בגבולות ובכל מקום שפגשתי אותם. אני מודה להשם יתברך עליכם שאתם באים לשיעורים, מזמינים את השיעורים, שבזכותכם עם ישראל זוכה לעוד דבר תורה, מוסר וערכים, ובעיקר שבזכות התורה נקרב את הגאולה ונהיה הרבה יותר טובים. אני מודה לכם, אני מודה לכולכם. מי שרוצה, אני נמצא בתקופה הקרובה הרבה באזור חיפה. יש לי שיעור בקריות כאן, לא רחוק ממכם. יש לי שיעור בנשר, עוד מעט אם אני לא טועה. יש לי שיעורים המון באזור שאתם גרים פה באזור הזה. מי שרוצה לדעת מתי נהיה באזור חיפה או בכל אזור שהוא גר בבית, תעשו לי טובה, בואו תהיו בקשר איתנו. פשוט, בסך הכל, תשמרו מספר שאתן לכם בזיכרון. שלחו הודעה, צרפו אותי, שם שלכם ועיר, וכל פעם שאני מגיע לעיר שלכם, יום לפני או באותו יום אתם תקבלו ממני, מהארגון, הודעה שמגיעים. אז אם אהבתם את השיעורים שלי, אם אתם אוהבים לשמוע את השיעורים שלי, ובא לכם להיות יותר איתי בשיעורים שאני בא לעיר שלכם, תוציאו טלפונים רגע, תרשמו את המספר שאתן לכם באנשי קשר. שלחו הודעה, צרפו אותי, שם ועיר יצרפו אתכם, עוד הלילה או כבר מחר בלא נדר. המספר להצטרפות ועדכונים הוא 050-63-222-63. אני אחזור. 050-63-222-63. דבר שני, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה לכל עיר שבה הוא גר, לבית כנסת, לבית שלו, לא עלינו להזכרות, סוכות אבלים, לכל מקום, לכל אתר ואתר, לכל נושא שהוא יבחר, או אני אבחר כמו היום שבחרתי, לכל הקדשה שהוא ירצה בעזרת השם, אפשר להזמין במספר שאתן לשיעורים, אפשר להזמין במספר 052-977. 1033. אני אחזור, המספר להזמנת שיעורים 052-977-1033. חיפה, תודה רבה שהייתם. שתמיד נזכה ונזכה לעזור לאחרים. בלי מגע, בלי אינטרס, בלי נגיעות. שתמיד הלב שלנו יהיה לתת ולעזור. שלא נזדקק לידי בתות עושר ודם ולא לידי הלוואתם, אלא לקדוש ברוך הוא בלבד. חיפה, ברוכים תהיו בכל הברכות. תודה שהייתם ונשארתם, שמעתם והתחזקתם. שבת שלום, רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.